אז עכשיו אני גר עם ג'ורג'. כשהייתי בהודו חזרתי בתשובה. כשהיינו קטנים עדי הלכה לאיבוד בים. כן, נראה לי שחברה שלי פעם בגדה. אני עדיין לא מבין מה אני עושה בקולנוע. מפחיד אותי שאני לא יודע מה יהיה. עוד פעם. עכשיו אני וג'ורג' גרים ביחד. ולפני כמה שנים בהודו אני חזרתי בתשובה. כשהיינו קטנים עדי הלכה לאיבוד בים ואמא השתגעה. כן? נראה לי שחברה שלי בגדה. נשבעתי שבחיים לא יהיה בקולנוע, אבל הסרט הזה שהיא נהיית נכה בסוף הוא לא... אז עכשיו אני גר עם ג'ורג'. אז עכשיו אני גר עם ג'ורג'.